שלום עם ישראל, קשר לבחירות. אני עליתי לארץ בשנת 74. אז היה שר האוצר פנחס ספיר. הייתי ילד קטן, לא מבין שום דבר. כשהתחלתי לעקוב אחריהם, אחרי כל הבלגן, היה יצחק מודעי. מאז שהוא נבחר להיות שר האוצר, לא עשה כלום. משה ניסים בא אחריו, אמר בשלנו, החבר'ה אמרו, הספרדים, לא עשה כלום. שמעון פרס, מחירים רק עלו. יצחק שמיר, מחירים רק עלו. יצחק מודעי, מחירים רק עלו. אברהם בייקר שוחט ניסה לייצב, עשה מה שעשה, באמת שפה היה בסדר. דן מרידור בובה, יעקב נאמן, הלך עם העשירים, רק מחירים עלו. בנימין נתניהו, מחירים עלו והמשיכו מאיר שטרית בובה, אברהם בייקר שוחט לא עשה כלום. סילבן שלום בובה, בנימין נתניהו עוד פעם בא, המשיכו לעלות. אהוד אולמרט, בלגן על הבלגן. אברהם הירשזון, הבלגן שבלז של הבלגן עם שום דבר, רק המחירים המשיכו לעלות. בר-און, מחירים המשיכו לעלות. יובל שטייניץ בובה, יאיר לפיד בובה, לא עשה כלום, רק בלה בלה בלה, ערוץ 12, 13, 14, 11, בלה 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 בלה. היחיד שעשה לנו משהו לכיס, באמת לכיס, שאנחנו לא משלמים 2,000 שקל היום לטלפון, אלא רק 50, זה משה כחלון. הוא היחידי שבאמת עשה משהו שאנחנו הרגשנו את זה בכיס, העם הגדול. אנחנו אנשים הפשוטים הרגשנו. בא אחר כך ישראל כץ, אביגדור ליברמן, ועד עצם היום הזה כלום, אף אחד לא עשה שום דבר. נכון, לבחירות יש בן אדם אחד שהוא באמת רואים שהוא רוצה להחזיר אותנו למצב נורמלי. ירון זליכה, תבחרו בו חבר'ה, תחשבו טוב טוב, תראו איך הוא מדבר, והוא יעשה. הוא ישקיע, ותראו שאחרי שהוא ייבחר, איזה כיף יהיה. אתה הולך לקנות דירה בחדרה, 500,000 שקל, 400,000 משכנתה, 100,000 שקל הון עצמי, קצת מפה, קצת משם, 1,500 שקל לחודש משכנתה, מכונית 10,000 יורו כמו באירופה, 45,000 שקל, אתה נוסע לאילת, 2,000 שקל כל המשפחה לשבוע, 2,300 שקל, בסופר אתה נכנס, הכל בשקל, בשר 7 שקל, כמו שהיה פעם, בזמנים הטובים, ממלא את כל העגלה, 200 שקל לשבוע ימים, אפילו לשבועיים, מים, ארנונה 200 שקל לחודשיים, מים 100 שקל לשלושה חודשים. למה? הוא יעשה את זה חבר'ה. היחידי שעשה זה כחלון, שבאמת השפיע על הכיס. עכשיו יש בן אדם אחד רציני שהוא רוצה להשפיע על הכיס שלנו. אל תשמעו לשום ערוצים, כל הערוצים זה בלה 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 בלה, אתה מדליק רק כאב ראש. וכל אלה שבאים בבחירות מסתובבים אומרים אנחנו מבטיחים. הבטחה יחידה זה כחלון, ההבטחה הזאת שעכשיו יבוא, תנו לו צ'אנס חבר'ה בבחירות הבאות, שהבחור הזה ייבחר ואנחנו נראה שהחיים שלנו ישתנו לטובה. ירון זליכה, שיהיה לו בהצלחה.